ערב טוב לכולם. תראו איך עברו להם 4 שנים. למדנו כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה בדיקות. היה נראה לפעמים שאנחנו לא ממש יודעים מה אנחנו עושים. יאללה. אני לא מתאמנים עכשיו, רשד. בואי נעשה משהו. תסתכל בדף שם. מה אנחנו צריכים להתאמן? זה עבודת? כן. נעשה סטריאו? סטריאו. כן, באמת סטריאו, אני לא יודע. מה זה סטריאו? אני לא יודע. בואי ננסה להתאמן. אני אלך להביא סטריאו? טוב, אני אלך להביא. אוקיי, יאללה. יאללה, מצאתי את הסטריאו. זוכרת? לא, לא זוכרת כלום. מה נעשה עם זה? לא, מה? תגידו, ראיתם את גלירון? לא. דוד, אם אתה פה, חכה שנייה, שאלה. איך עושים בדיקת סטריאו? מה, אתם יודעים לבדוק סטריאו? לא? צריכים להתאמן. אתה יודע לעשות? למד אותנו, נו. מה, אתם עם זה עושים סטריאו? עם זה? כן, נו. רותם, קודם כל, דבר ראשון שעושים בסטריאו, שקפה פה לא רואה, מה קורה איתכם? אוקיי. שים, תקליט. נו. במבחן אחר כך אתם לא תדעו, זה לא... יורו, יפה. יפה אוקיי. לו גם. יפה יפה, מאוד. עכשיו תביא לי את זה. תראה, מחזיקים את זה פה. אוקיי. תסתכל עכשיו טוב. רואה פה את כל הכפתורים של הסטריאו? אחד הכפתורים קצת שקוע. כן. יפה, איזה כפתור שקוע? זה? עומק, מה זה שנייה את סטריאו? המשקפיים. עומק, עומק, סטריאו. תעביר את המשקפיים. עכשיו אני מבין. ככה מה אתה רואה? הבנתי, מדליק, יפה. יאללה, עוד הפעם. שים, ראית? שים. איזה כפתור עכשיו? עכשיו, איזה? זה. יפה. יפה, עכשיו זה נהיה יותר קשה. לאט לאט זה נהיה יותר ויותר קשה. איזה עכשיו? זה קשה. אבל נראה לי זה. יפה. וכאן 2. כבר שתיים, זה מסתבך. מתקדם. זה. ו? זה. יפה, עכשיו, הוא עשה את כולם? נו, כמה, מה אני רושמת? 20 סטריאו. סטים, אוקיי, 20 סטריאו, זה הכל, עד 20 הסוף. פעמים עושים? לא, 20 סטריאו, זה אומר שהוא... 20 פעמים, מה 20 פעמים? 20 סטריאו, מה קרה לך? 20 סטריאו, seconds of n. סטקס אוף שם. טוב, מה, היינו חייבים לתרגל עוד משהו, יש את המבחן הזה, זה חבל על הזמן, מה אתם רוצים לעשות? יאללה. מה נעשה? בוא נתאמן על האופטומוסקופ, אופטומוסקופ? אחד על השני. וואי, זה מלחיץ, זה אם נשכח משהו במבחן. נו, אז יאללה, בוא נתאמן על זה. יאללה, אופטומוסקופ. תתחיל, אתה תבדוק אותי. דוק אותה? אני אבדוק, תרשום, בסדר? אני אבדוק, אתה תרשום, שאני לא אעצור כל רגע, גם ככה אני כולי מבלבל. תגיד לי מה אתה רואה. טוב, בסדר. יאללה, מוכנה? נו, כן. אוקיי, יאללה. יאללה. תגיד לי, כן? כן, כן, שנייה, אני פה בודק את המדיה, מתחיל מבחוץ. יש פה משהו צהוב כזה, לא יודע, אני לא כך רואה טוב, אתה יודע? אתה לא רואה כאילו? רגע, שנייה. הנה, אני רואה, הנה, בסדר, אחלה, אוקיי, נו. אוקיי, יופי, תראה, דיסק בסדר, גבולות ברורים, קאפ טו דיסק, 0.2 על 0.3. אוקיי. וואי, הם קצת שקועים כזה, פנימה, מוזר. טוב, בוא נראה. וסלס, תקינים, יופי, יש SVP, תרשום, יש SVP. יש? רואים, חבל לך על הזמן. וואה. איזה דופק. יפה, יפה. בסדר. נראה לי AV ratio הייתי אומר 2-3, משהו. בסדר? 2-3? כן, 2-3. טוב, עכשיו אני אעבור לראות הפוביה. אוקיי. יש פה משהו צהוב כזה, מפריע לי, לא כל כך רואה, רשד. שנייה. מסתכלת על הלוח? מסתכלת ללוח, כן. יופי. מסתכלת לנקודה. לא מצליח, יש פה משהו צהוב, אולי זה קטרקט, אני לא יודע, מפריע לי. יש קטרקט. יש פה משהו צהוב, מפריע לראות.